רום היקר, רוצה לאחל לך המון מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, תהנה מהיום שלך, מזל טוב, אוהב מאוד. רום היקר, המון מזל טוב, המון בריאות, אושר, הצלחה, אוהב אותך. רום, מזל טוב, I wish all the best for you and your family and enjoy the day, יאללה. רום המתוק, המון מזל טוב עד 120, מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, תמשיך להיות ילד מיוחד כמו שאתה, אוהב אותך, נשיקות. רום היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל יום ההולדת ה7, המון בריאות, אושר ואושר, שכל משאלות ליבך יתגשמו לטובה, תהיה ילד טוב, תמשיך לעוד אותנו ונעשה הכל כדי לשמח אותך. מזל טוב. רום הנסיך, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, תגשים את כל המשאלות, תביא נחת למשפחה, תישאר ילד טוב, תלמיד טוב, אוהבים אותך. רום היקר, המון מזל טוב ליום ההולדת, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, שמחה, כל הטוב שבעולם, המון מזל טוב. רום היקר, המון מזל טוב לכבוד היום הולדת, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתגשים את כל החלומות שלך, אוהב אותך. רום היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה בכל מה שתעשה, אוהב אותך. רום היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל היום הולדת, המון אושר, בריאות, נחת, הצלחה, תהיה ילד טוב, תהיה תלמיד טוב, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, מזל טוב. תקשיבי, אם יש מישהו שאני... רום, אח שלי התותח, רוצה לאחל לך המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה ואת כל הטוב שבעולם, אוהב אותך, מזל טוב. רום היקר, שיהיה לך המון מזל טוב, המון בריאות, אושר, הצלחה, שמחה, תגשים את כל המשאלות שלך, תצליח בכל מה שתעשה, תהיה תלמיד טוב, ילד טוב, מזל טוב. רום היקר, שלך הרבה מזל טוב ליום הולדת, הרבה אושר, בריאות, הצלחה, תהיה ילד טוב, שלך הרבה מזל טוב.